בארצות הברית הגדולה של אמריקה העזו להקים את הסיליקון ואלי, אנחנו פה בבאר שבע נקים את הסיליקון ואדי. אם המדינה לא תתעשת ותחליט, אנחנו מסדירים את כל נושא הבדואים, אז בעוד 10 שנים המצב יהיה פי 10 יותר קשה, כי זה במכפלות גדולות מאוד. העם ייבחן ביכולת שלנו להפוך את האזור הזה מאזור שהוא שימש כמעין חצר אחורית למקום שיהיה חלון ראווה של מדינת ישראל. רק 8% מתושבי ישראל מתגוררים בשטח שהוא 60% משטחה של המדינה. מה יקרה בעשור הקרוב ומה צריך לקרות בו כדי למצות את הפוטנציאל הטמון בנגב? וגם, מה עלול לשבש הכל? מצאנו פה משהו שהוא... יש פה איזה חיות, ואיזשהו משהו חדש, ואיזשהו משהו שרוצים להיות חלק ממנו. לפני 7 שנים הוקם שייזף, יישוב מעורב של משפחות דתיות וחילוניות. מטרת התושבים הייתה הפרחת השממה, פשוטו כמשמעו. היתרונות של הדרום, גם בפיזיות רואים אותה ממש. הכל פתוח. יש לך יותר מקום. זה גם פיזי, אבל זה גם בעולם העשייה. יש לך חלום, הסיכוי שלך להגשים אותו יותר גדול. שניים שהגיעו לנגב כדי לחלום הם ויקטור ויוני. בעוד עשור, אנשים יעלו לרגל לשכונה החדשנית שהם הקימו במצפה רמון. פה אנחנו רואים את התכנון שעשינו לשכונה, לשונה מסוגה בעולם. שכונה שיכולה לקיים את עצמה. בעצם השילוב של כל הנושא הזה של אנרגיה, יחד עם הגידולים המקומיים, יחד עם תעסוקה, שנכנסים ביחד כדי לייצר מודל חדש, מודל חדש להתיישבות. השכונה הזאת סוגלת לקיים את עצמה, זאת אומרת שכל האנרגיה מיוצרת מאנרגיות מתחדשות, הכל מגודל, כל הפסולת והביוב מטופלים. ובעצם הסינרגיה הזאת מייצרת לנו המון ערכים שאפשר לתרגם אותם לכסף. במקרה הזה אנחנו מדברים בעצם על 30% הנחה בעלויות המחיה הבסיסיות למשפחה. כשבמרכז הצפיפות ב-2030 רק תגדל, ויוקר המחיה ימשיך לחנוק, השכונות הירוקות יכולות להיות הפתרון. המקום הזה של להתחיל מחדש עם קרקע בתולית, הרבה חברים שלי ואנשים מכל הארץ מוכנים לעבור לאן שזה לא יהיה, אם ייתנו להם לחיות כמו שהם רוצים. כשמרכז מדינת ישראל הופך להיות הונג קונג, אין ספק שהנגב זאת התשובה ל... אחד זה מצוקת דיור, 2. זה הדבר שב-2030 זה יישמע אולי מדע בדיוני, אבל תשמע משהו מדהים. קהילה. אבל בדרך לשינוי בעשור הקרוב, דורון נלחם עם בעל הבית האמיתי של הנגב. צבא בולם אותנו באזור הזה, אזור הזה של מטווח קציעות. כמובן האזור של אזור שדה בוקר עם הגדנה. במצב הנוכחי, שטחי האש הגדולים מתייקרים יותר ויותר. שדה תעופה משלים, הוא מתנגד. קליטת תושבים חדשים, גם בזה הוא בולם אותנו. אם הגענו למצב שבעצם היום אני לא יכול לקלוט תושבים בפתחת ניצנה כדי לעשות חקלאות בגלל צהל, אז אנחנו בבעיה. ואם יצליחו להפשיר שטחים חדשים, גם החקלאות בנגב תשתנה. אבל לא כמו שאתם חושבים. כך תתעמתות. האם בעוד עשור בשיעורי מולדת, כשידברו על הפרחת הנגב, המורה תראה שדות של קנאביס? בהתחלה יהיה פה מחקר. בהמשך חקלאים ייכנסו לתחום הזה. לקנאביס יש פוטנציאל מאוד גבוה להפוך להיות ענף מרכזי באזור. אז התות שומע את זה והוא בסכנה. התות שומע את זה, הוא לא בסכנה. גם צרכני הקנאביס בסוף אוכלים תותים. תסתכל, האוניברסיטה, קמפוס הצפוני, מתחילה להכפיל את עצמה. זה גם, זה פרויקט לאומי. היא הולכת להיות פה פקולטה לסייבר ולחדשנות. פה הולך להיות שובר השוויון של מדינת ישראל. בעשור האחרון עברה באר שבע שינוי דרסטי. והכל תלוי בגישה. מי שרוצה להיות פריפריה, להתבחין כמו פריפריה, להתמסכן כמו פריפריה, לפשוט יד, שיהיה פריפריה. אנחנו החלטנו שאנחנו מרכז, לא מרכז הארץ, מרכז העולם. והנה, אפשר לעשות את זה אם אתה מאמין ואתה משנה את התפיסה. אם פה תבירו את התקשוב על אמת, ובסוף זה קורה, אנחנו רואים שכבר עלו על הקרקע. ואם נאפשר לאוניברסיטה להכפיל את עצמה, ועכשיו ההחלטה ההיסטורית הדרמטית להקים בית חולים שני בנגב. ברגע שהמדינה נכנסת איתך לפרויקט לאומי, למשימה לאומית, והיא מתעדפת אותך, אתה יכול לעשות את הדברים האלה. מסקר שנערך בעת האחרונה עולה כי 11% מצעירי המרכז
מוכנים לעבור להתגורר בנגב. 32% נוספים מוכנים לשקול זאת. הנגב יכול להיות פתרון להרבה מצוקות של אזור המרכז, אבל כדי שזה יקרה, יש סוגיה אחת שחייבת להיפטר. הצפי הוא שבשנת 2030 יגיע מספר הבדואים ל-425,000, ויהיו כ-40% מאוכלוסיית הנגב. מה יהיה פה עוד 10 שנים? עוד 10 שנים? אני אופטימי, מטבעי. אבל התמונה שמתבררת עכשיו היא לא טובה. אני מאוד רוצה לקוות שבעוד 10 שנים אנחנו נחיה במציאות הרבה יותר טובה, אבל אני גם מאוד ריאלי ומאוד לא תם. ואם ניקח את המציאות 10 שנים אחורה ולהיום, כמעט ולא השתנה כלום. עמותת הימין רגבים פרסמה סרטון שלטענתה מנסה לשקף את המצב המבעבע בנגב. כ-600,000 דונם נתונים במחלוקת בין המדינה לבדואים. מה שצריך לקרות זה דבר מאוד פשוט. שהמדינה תכיר בעובדה שיש פה בדואים לפני קום המדינה, שחיים על הקרקע שלהם, והמדינה חייבת למצוא פתרון צודק והוגן לבעיית הקרקעות. יש בנגב שתי מדינות. יש מדינה רגילה שאנשים שומרי חוק, משלמים מס הכנסה וכו', ויש מדינה שכל חוקי המדינה וכל חוקי התנועה וחוקי הבנייה הם אפילו לא המלצה בשבילם. בעשור הקרוב, לפחות על פי התוכניות, עתידות להתרחש תמורות גדולות בעניין הבדואים. המדינה הבינה שחייבים לטפל. אנחנו מרחיבים את תל שבע, זה תוואי של כביש 6. אנחנו רואים שיש פה בדואים שגרים על התוואי, מעבירים אותם פה שכונה חדשה, מרחיבים את תל שבע ב-2,000 דונם. כל הסרטוטים האלה, איפה זה עומד היום? הכל בביצוע. לכביש הזה אנחנו מסדירים פה את חורה, מולדה, מרית, את סייפה, מסדירים את כלל האוכלוסייה פה. 100% מהתושבים רוצים להישאר במקומה. אנחנו לא יכולים לאפשר את זה, וכ-50% מהאוכלוסייה תישאר במקומה. מה הוא אומר? אוקיי, אם אני לא יכול להילחם בהם, בוא אני אצטרף אליהם. מה זה להצטרף אליהם? שכל מי שהיה ועזב ליישוב קבע רץ חזרה תופס מקום, וכל הבנייה בלתי חוקית בנגב הלכה ועברה בהתגברות בלתי רגילה, כי בסוף יכירו לי בזה. ויש פה בעניין הזה תבוסתנות גדולה מאוד. ככל שהמצב של הבדואים יהיה גרוע יותר, זה ישפיע על כל הנגב. קוסאי וסמי שייכים לפרויקט כוכבי המדבר, פרויקט העצמה שבונה את מנהיגי העתיד בחברה הבדואית. ב10 השנים הבאות הם יוכלו להוות גשר בין החברה היהודית לבדואית. הדבר הכי שיכול להחליט על זה הוא החינוך. כי אני חושב שחינוך הוא הפתרון לכל הבעיות הקיימות היום בחברה הבדואית, אם בכלל גם בחברה הערבית. החזון שלי באופן אישי הוא שלילד מביר הדאג', ילד מקצייפה וילד מרעת, הם יקבלו את אותם הזדמנויות שילד מעומר, ילד מבאר שבע וילד מהרצליה מקבל, שיהיה לנו דור באמת שמחובר לחברה הישראלית, שגם ירים את החברה הבדואית למעלה. אמר, מה יהיה פה עוד 10 שנים? תהיה פה בתים ושבילים ועצים, ילדים וזקנים. אז את אופטימית? אני אופטימית מאוד. אבל עם כל הרצון לפתח את הנגב, יש מי שמפחד שמשהו ילך לאיבוד במרחבים הפתוחים שלו. יש תוכניות שהם רוצים להביא אנשים מהמרכז, לדרום. אנחנו קצת רגשות מעורבים לגבי התוכניות האלה, כי מצד אחד אנחנו רוצים לשמור על הקהילה שלנו בתור קהילה שהיא לא תהיה קהילה ענקית, ואז לא נוכל לעשות פה מה שאנחנו רוצים, בעצם תחזק את מה שאנחנו בונים פה, ומצד שני, אם לא, זה יהיה שממה. בחרנו לסיים את הסדרה בדרום. כאן יהיה בעשור הקרוב המבחן האולטימטיבי ליכולות ללמוד מטעויות ולממש את הכוחות שיש לנו.